לפני שלא אשכח, כל הערה אחת הלכתית כלפי ראש שנה. ביום השני שיש תקיעת שופר, יש עניין למי שיש לו כוח ויכול לעמוד בזה, לא לאכול ולשתות לפני התקיעות. אנחנו עושים קידוש בישיבה בגלל שיש כאלה שקשה להם. לפתור את הבעיה של גם את הבעיה של הצמה וגם את הבעיה של התענית עד חצות, שראוי לא להתענות. הספרדים אין להם בעיה כי הם גומרים לפני חצות, אז אין להם בעיה. אבל אשכנזים, תודה. אשכנזים, פשוט מי שלפני התפילה ישתה איזה כוס מים, שני כוסות מים, בעצם הוא פותר את הבעיה, הוא כבר לא צם, וגם זה עוזר לו. אבל זה ככה הערה הלכתית, שיש עניין, מי שיכול יכול להתאמץ בעניין הזה, יש בזה עניין. עוד דבר, סתם אם אפשר ככה, כדי שלא יהיה מחר בלחץ, אז הערב או מחר בבוקר, לעשות לקראת החג, שהבית מדרש יהיה ככה בנקיות, ככה מכל עיני דפים, את הספרים, ככה למקום, ככה חדש, דף חלק, תחילת שנה. מה שראוי כל שבת לעשות, כזה חומר לראש השנה. דבר אחרון, גם כן שאני כבר, גם הדברים שיושבים לי בראש, יש עניין גדול לתקוע, לזכות יהודים בשמוע תקיעת שופר. ודיברנו על זה קצת, והציע הרב בניה, אני לא יודע אם הוא הספיק לדבר על זה היום בשיעור, חשבנו ש... באיזשהו שלב במהלך היום, אולי יש ספרדים בזמן שהם מחכים עד שהאשכנזים גומרים, יש ככה איזה שעה, שעה וחצי, אולי אחר הצהריים אפשר לעשות איזשהו קפיצה. יש עניין גדול לא להתבייש לזכות יהודים בתקיעת שופר. אני יודע על הרבה מקומות שעושים את זה, בישיבת רמת גן, אני יודע כבר הרבה שנים, שממש הולכים צוותים, צוותים, שניים, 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 שלושה, כמה, כל מי שיכול לתקוע, פשוט עוברים בבתים, עוברים בבתים ושואלים יהודים, רוצים להשמיע להם, להשמיע להם לעשות ככה זריז, 30 תקיעות שיצאו ידי החובה דהורייתא, ככה שלוש תשרת, שלוש תשת, שלוש תרת, ידי חובה דהורייתא. יכול להיות שפה תיכנסו לאיזה בית שיגיד, אנחנו מהגויים, אין לנו היום תקיעת שופר, אבל בסדר, לא צריך להתבייש, לא קרה שום דבר, אבל בסך הכל, באמת יהודים שלא יודעים משופר, ועניינו של השופר זה הכרזה. השופר בעצם ביסודו הוא קול, צריך לצאת, צריך לשמוע אותו, צריכים... אז בעניין הזה לפעמים ככה צריך להיות אמיצים ככה, לא להתבייש בזה, כי יהודים ביום הזה יש להם איזה ניצוץ, מאוד יכול להיות שיהודי רוצה, אבל בית כנסת, הוא לא יודע איפה יש, מתאים לו, לא מתאים לו, הוא לא ילך עד כדי כך, הוא לא יודע מתי זה בדיוק. אבל אם יבוא אליו הביתה עם שופר, בשמחה, כמה זה, הוא ישאל אותך כמה זה, 5 דקות, 3 דקות, אין בעיה. אז אני מציע לעורר על העניין הזה, אם אפשר לעשות תעוררות, זה יכול להיות דבר גדול. טוב, לענייננו, אנחנו חיי עולם בחיי שעה, וחשבתי שאולי היום יש... כיוון שבאמת הנושא של נסיעה לאומן הוא פשוט תופס בצורה מדהימה, ואתה שומע על רבים וכן טובים בכל הקשתות של הקשת הישראלית, מכל הסוגים, מכל המינים, באמת אלפים רבים רבים שנוסעים. עד שכל אחד שואל את עצמו, אולי אני משהו לא בסדר אצלי, לא יודע, אני, כולם נוסעים, אבל אומרים לך בסוף, רק שמע, רק אתה לא, אתה תשאר בסוף האחרון, אני אשאר פה איזה כמה אחרונים שלא היו שם, שלא נוסעו שם בראש שנה. ממש מדהים, נוסעים, משאירים, משפחות, אנשים נשואים, כמה ימים, משפחה, אישה, ילדים, כאלה זוגות אפילו שרק התחתנו לפני כמה חודשים, נוסעים. תקבל אישור מיוחד מהאישה, נקי אל הביתו, לא נאמר על זה. זה עובר את כל ה... קיצור, אנחנו רוצים לברר קצת כמה שאפשר את השקפתנו
בעניין הזה, איך צריך להסתכל על העניין? אני רוצה לנגוע בנקודה אחת מרכזית, שהיא אני חושב היותר מרכזית מבחינה רוחנית בעניין הזה, אבל אי אפשר לא להתחיל עם הדבר הפשוט. הדבר הפשוט הוא עצם העניין של היציאה מהארץ. אבל לפני שמדברים הלאה כאילו על הדברים נוספים, אחד הדברים המרכזיים זה העניין של יציאה מהארץ. יציאה מהארץ זה דבר שהוא לא פשוט בכלל. לא פשוט בכלל. יש לו יתרים מסוימים, ספציפיים מאוד, של צרכים ברורים, לימוד תורה שאי אפשר פה, פרנסה, דברים מאוד ברורים שאי אפשר פה. אם לא כך, אז זה כבר מתחיל להיות שאלה. וזה בוודאי, זה עצמו יכול להיות שיקול על פניו. זה עצמו לבד, אני מרגיש שהוא שיקול עצום, שארץ ישראל כולה, תכף נדבר על זה ככה מהזווית השנייה, אבל ארץ ישראל כולה יש בה שכינה, כל הזמן אנחנו הולכים להיות כאילו במקום שיש בו איזה, יש בו איזה משהו מיוחד, או צדיק שאמר ש... שיהיה איתו בראש השנה וכו' וכו', אבל ארץ ישראל היא כולה כזאת, כולה מקום שכולו חופפים, חופפים כל הזמן בצל השכינה הזאת. וכל יום, כל זה, בלי זה, זה לא פשוט בכלל. זה אחרי הכל, חוץ לארץ, זה אדמת ארץ העמים. אני ניסיתי לברר ועוד לא עלה בידי, כי מדומני ששמעתי פעם שיש איזה רמז מקום שרב נחמן בעצמו רומז שמארץ ישראל לא יבואו אליו, אבל לא הספקתי ככה עוד לעשות על זה את החקירה כדי לבדוק את זה. באמת זה ככה התורה שבעל פה, שמעתי פעם, אין לי עוד את המקור לזה, אז אני לא רוצה להגיד את זה כדבר ברור. אז זה על פניו הדבר הפשוט, שלא לא כאן המקום להאריך בנושא הזה של יציאה מארץ, אבל זה צריך פעם שיחה בפני עצמה. לצערנו היום בקלות רבה מדי יוצאים ויוצאים בכלל בלי חשבון, כולל לצערנו אנשים שלכאורה, אנשי תורה והכל בסדר גמור וזה, אבל בעניין הזה מקילים ככה, אני יודעתי, בקלות. בקלות רבה מדי, ויש כל מיני, גם מבחינה הלכתית, זה לא זה, רק אם האיסור נאמר בעיקר ליציאה קבועה מארץ, וזה ליציאה קבועה מארץ, אז כבר הזה, זה לא נאמר כל כך כל הסיפור. לא, לא, לא נכנס, לא רוצה חיילה, אבל ודאי שמבחינה רוחנית, תמיד מי שרוצה למצוא יותר הלכתי, ימצא, ויש רבנים שיגידו ככה וככה וימצא, אבל השאלה היא פה מעבר ליתר הרוחני, השאלה היא פה מבחינה רוחנית, הדבר הזה של להרגיש את גדלותה ועוצמתה של ארץ ישראל, ולהבין באמת מה זה כל יום פה, ולהבין שסתם ככה לוותר על זה, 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 זה לא פשוט, ולא, זה אמור לעשות לנו משהו, ולשאול את עצמנו, אנחנו באמת רוצים את זה, ומבינים מה אנחנו מפסידים, מה המשמעות הרוחנית הזאת שכל יום כזאת שאנחנו לא חופים בצילו, של הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. זה לגבי היציאה מהארץ. נקודה המעניינת, אני חושב שיש פה, שהיא נוגעת ככה באמת בכלל לכל סדרי עבודת השם שלנו, ולא רק, יציאה לאומן זה איזשהו, זה אחת הזוויות המרכזיות אולי של הדבר הזה. רב נחמן בשני מקומות, מדבר על ההבדל בעבודת השם בין ארץ ישראל לבין חוץ לארץ. מקום אחד מופיע פה בחיי מוהר"ן, בפרק על נסיעתו לארץ ישראל, באות נ"ט. אמר אז לרבי יודל שרוצה לנסוע לארץ ישראל. ככה רבי נתן מספר. ורבי יודל ברך אותו ואמר לו, רבינו, בוודאי אתם רוצים לפעול שם איזה דבר גדול. יהי רצון שהשם יתברך יעזור אתכם. שתזכו לפעול שם מה שאתם רוצים. ונענה לו ראשו על ברכתו. אחר כך אמר, הייתי יכול לפעול מבוקשי וחפצי וענייני שאני רוצה לפעול בארץ ישראל,
הייתי יכול לפעול גם פה על ידי תפילות ובקשות ותחנונים לבד, ולא הייתי צריך לנסוע לארץ ישראל. רק החילוק שכשאזכה להיות בארץ ישראל, אזכה לקבל השגתי על ידי לבושים. אבל כאן בחוץ לארץ לא אוכל לקבל השגתי על ידי לבושים, רק בלא לבושים. וזהו החילוק שבין קדושת שבת לקדושת יום טוב. הוא פתח לו רבי יהודה לנהל הסידור של האריזה, והראה לו בכוונות שזהו החילוק בין שבת ליום טוב. שבשבת האור מלובש בלבושים, וביום טוב האור בלא לבושים כידוע. מה זה המושג הזה של לבושים? אז לבושים בצורה פשוטה זה בגדים. וזה נכון גם מה שנגיד עכשיו, זה נכון גם על בגדים כפשוטו. וזה עוד נושא פעם לדבר קצת על הביגוד וצורות של ביגוד שונות שיש היום כל מיני דברים כאלה ואחרים. ובואו נדבר על המושג של לבושים מבחינה רוחנית. אולי לפני כן אני אוסיף משפט שמאוד יכול לעזור להבין למה הוא התכוון פה ממקום אחר. יש בימי מוארנת, בחלק ב', גם כן בעמוד קוף למדי, הוא אומר, זה ימים רבים שיש לי כיסופים וגעגועים והשתוקות לארץ ישראל, ונתן אומר, ולמן היום ששמעתי מרבנו ז"ל התורות המדברים מעוצם קדושת ארץ ישראל, ומכולם מובן שכל קדושת האישה הישראלית תלוי בארץ ישראל. מאז ועד עתה הנה אש תוקת בקרבי, בוער כרשפי אש הלב ותיה לזכות לבוא לארץ ישראל. בפרט, מאז שמעתי התורה הנוראה, תת תיקונים. וכולי. כל מי שרוצה להיות איש ישראלי, דהיינו שייך מדרגה לדרגה, אי אפשר לזכות לזה כי מדי ארץ ישראל. ואמר אז, כשמנצחים המלחמה ובאים לארץ ישראל, אז נקרא איש מלחמה. כי קודם שבאים לארץ ישראל, אז אל יתעלל חוגר כי מפתח. אבל כשמנצחים, אז נקרא איש מלחמה. אחר כך אמר כל התורה הנ"ל איך זוכים לבוא לארץ ישראל. ואחר כך שאלתי אותו, מה כוונתכם בזה שאמרתם שהעיקר הוא ארץ ישראל? רבי נתן אומר שהוא שאל את רבי נחמן, מה אתה מתכוון שאתה אומר שהעיקר זה ארץ ישראל? תראו מה הוא התכוון בשאלה, ולפי התשובה אפשר לראות. וגער עליי, וענה ואמר, כוונתי כפשוטו, את ארץ ישראל הזאת, עם אילו הבתים. ואז הוא אמר בלשון אז כן אז, איך מיין תקי דס ארץ ישראל, מיט שטיבר מיט דהייזר, לא יודע מה זה, היינו שכל כוונתי כפשוטו. שצריך כל איש ישראל לבוא לארץ ישראל הגשמי הזה שמיושב באילו הבתים והחצרות העומדים שם בצפת וטבריה ושערי מקומות ארץ ישראל. כי כל המצוות צריכים לעשות כפשוטו דייקה. ואי אפשר לזכות אל הקדושה כי אם על ידי ארץ ישראל הזה הידועה לנו שישראל נוסעים לשם. הנה מאז הבנתי שרצונו בפשיטות שנבוא כולנו לארץ ישראל ומאז ועלה נחשפתי מאוד מאוד להיות בארץ ישראל. אך רבו המניות מאוד וכולי וכולי. זה מאוד יכול להסביר לנו מה זה לבושים. אור אלוקי גדול נמצא בעולם הזה. נמצא בעולם בכלל, כל העולם הזה הוא אור אלוקי גדול. הקדוש ברוך הוא כידוע בבריאת העולם, צמצם את האור שלו כדי שתהיה בריאה. המשמעות של הצמצום זה בעצם ריחוק מהאור האלוקי הגדול כדי שאפשר יהיה להשיג אותו. כי הדוגמה הכי פשוטה שכתובה בכל ספרי הקבלה על העניין הזה זה האור של השמש. כולנו יודעים, האור של השמש, אם היינו קרובים אליו, הסתכל עליו ככה, ישר אי אפשר. אנחנו שמים משקפי שמש, ואז אנחנו יכולים לראות את האור של השמש. יש ברוך הוא בחסדו, כבר עשה לנו כל מיני הגנות בדרך, כדי שזה לא יהיה ישיר, כי לא היינו יכולים לעמוד בזה. וגם היום, כשאתה נמצא ישיר מול השמש, אז כמעט אי אפשר להסתכל, ואתה משקפי שמש, אתה שם איזה הסתר, אתה שם לבוש, ואז אתה רואה. זה הדרך. כלומר, כשיש אור גדול, כמו שזה בגשמי, ככה זה גם ברוחני. כשיש אור מאוד מאוד גדול, אי אפשר לזכות לקבל אותו, כיוון שהכלים שלנו מאוד מצומצמים. והאור האלוקי הוא אור עצום,
אינסופי, אבל הקדוש ברוך הוא חפץ בבריאה ורוצה שהבריאה כן תקבל את האור שלו. אז מה נעשה בשביל זה? כדי לזכות לאור הזה, נעשו לבושים. דהיינו, האור האלוקי, יש לנו נשמה, הנשמה הזאת מכוסה ברוח ובנפש, ואחר כך בגוף, ובעור, בשר ועור, ועל זה יש עוד בגדים, גם ממש כפשוטו, שלפני חטא האדם הראשון, אז הלבושים היו עד הבגדים, גם היו לבושים. אור ובשר תשוחחני. האור ובשר הוא גם סכך, הוא גם סיכוך. אבל אחרי שהאדם הראשון ירד, אז היה צריך עוד לבוש. ירד עוד שלב, כדי שאפשר יהיה לקבל את האור האלוקי. כלומר, הגשמיות זה הלבוש של הרוחניות, כדי שאפשר יהיה לזכות ברוחניות, ושאפשר יהיה לזכות לראות את האור הגדול האלוקי, הוא צריך להופיע דרך הלבושים. איפה יש לבושים? בצורה הכי... איפה כל זה נמצא בצורה הכי מסודרת, הכי מתוקנת, הכי נורמלית? ארץ ישראל. ארץ ישראל, ארציות. ארציות. בארץ ישראל, עם ישראל, חי, אנחנו שאל אותו, מה אתה מתכוון ארץ ישראל? אתה מתכוון, הוא שאל, בשאלה הוא מתכוון, אתה מתכוון משהו רוחני? אתה מתכוון לעשות תיקונים רוחניים? הוא אומר לו, לא, אתה, אל תפרש אותי לא נכון, גער עליי. הוא אומר, כשאתה אומר, העיקר הוא ארץ ישראל, אני לא מתכוון פה את הרוח של ארץ ישראל, אני לא מתכוון איזה משהו שהוא בחינת ארץ ישראל. כשאני אומר ארץ ישראל, אני מתכוון לבתים ולשדות, שבארץ ישראל, פה הם לבושים לנשמה. בארץ ישראל, החומר הוא חומר שהוא לבוש על הנשמה, והאור האלוקי מתגלה דרך החומר. זה הדרך לגלות האלוקות, ולאט לאט לאט מגלים את הקדוש ברוך הוא, וכל המצוות שאנחנו עושים, כמו שאמרנו, כפשוטו, כל המצוות שאנחנו עושים היומיומיות, הפרוריות ביותר, שממש אנחנו עושים אותם ככה בצורה מאוד, מאוד ככה רגילה ופשוטה. היה לנו לא מזמן פרשיות, פרשיית כי תצא, עולה, תבנה בית חדש, תעשה מעקה, תעשה מזוזה, אתה הולך לשדה, לחרוש, כליים, תרחיק, תעשה ככה, תעשה. הכל דברים מאוד מאוד מעשיים, גשמיים, ובכלל כל חיי היום יום. כל חיי היום יום בארץ ישראל, שהחתם סופר אומר שפה לא רק עבודת האדמה היא קדושה. פה אומר החתם סופר שם בחידושים, סוכה שם דף למד וב ומד בית, שבארץ ישראל קרוב אני לומר שכל אומנות שאדם עושה בארץ ישראל, זאת מצווה. זה מדהים. כלומר, מה הכוונה שזה מצווה? כיוון שזה המקום של הקודש, השכינה נמצאת פה, יש כאן אור אלוקי עצום, מה צריך להבין, שבארץ ישראל בעצם יש פה אור אלוקי עצום. קשור למה שאמרנו בהתחלה, שזה לא פשוט בכלל לצאת מארץ ישראל. ופה תראו את מה שהוא אומר, כשהוא שמע מרב נחמן על עוצם קדושת ארץ ישראל, זה רק מחזק את מה שאמרתי קודם, שיש סברה גדולה שרב נחמן, פשוט לא היו אנשים מסכימת בארץ, אז לא היה לו, לא היה שאלה אם הוא אמר מארץ ישראל לבוא אליו או לא. כי אנשים לא היו בארץ, אז הוא אמר, אם אתם בראש שנה, בחוץ לארץ עם מילה, תהיו אצלי. אבל מי שזוכה להיות בארץ ישראל, שפה השכינה נמצאת פה בארץ ישראל, והלבושים זה החיים המעשיים, ולכן, מה הנקודה המרכזית? הנקודה המרכזית שבגלל זה, בארץ ישראל, עובדים את הקדוש ברוך הוא בלי מה שהחבר'ה קוראים היום אורות. כלומר, כל העבודה היא בתוך הטבע, בתוך החיים. וזה מה שמתאה, כי לפעמים כשאנשים חיים את החיים האלה, הרגילים האלה, אז לא מרגישים אורות, לא מרגישים איזה... אני זוכר חבר אחד שהיה לפני כמה שנים, חזר, תשמע, אתה... זאת אומרת, אתה כאילו קיבלת איזה... אומר לי, כמו איזה מכת חשמל. אז אני נזכר עכשיו בביטוי שאמר לי. הוא אומר, תשמע, עזרתי משם עם מכת חשמל. אין, אומר, אתה לא מאמין, מכת חשמל. אני כולי זרמים שעוברים בתוכי.
עכשיו, זה בדיוק העניין. בחוץ לארץ עובדים את הקדוש ברוך הוא עם מכות חשמל. למה? בגלל שהחומר שם הוא לא לבוש לנשמה. אז בגלל שהחומר הוא לא לבוש לנשמה, אז הוא אומר, הייתי יכול לעשות את התיקונים האלה, איפה קראנו את זה, הוא אומר, הייתי יכול לפעול מבוקשי וחפצי וענייני, שאני רוצה לפעול פה, הייתי יכול לפעול גם פה על ידי תפילות ובקשות ותחנונים לבד. רק החילוק שאזכה בארץ ישראל, אזכה לקבל השגתי על ידי לבושים. אבל כאן אני לא יכול לקבל השגתי על ידי לבושים, רק בלא לבושים. כיוון שהחומר שם הוא לא, אי אפשר לקדש את החומר, אז מה נשאר? כשאין חומר לעבוד איתו, אז מה נשאר לך? נשאר לך רק הרוח, נשאר לך רק הנשמה. ואז אתה תופס מלאכים עם תפילות ועם זה, באיזשהו מקום שאומרים ששם יש איזה עניין מיוחד להיות שם. אבל אתה לא מבין שפה בארץ ישראל, לא בראש השנה, פה בארץ ישראל יום יום. יום יום אתה משיג את זה בצורה יותר גבוהה, על ידי לבושים. להשיג את זה על ידי לבושים, הכוונה היא שאתה מקדש את כל החיים, את כל המציאות, את כל החיים הופכים להיות קדושים. שזה דרגה מאוד מאוד גבוהה. אז אומר רב נחמן, אני יודע, כשאני אהיה שם, אני אשיג את זה, אבל זה רק יהיה לי על ידי תפילות, דברים רוחניים כאלה. אני רוצה לבוא לארץ ישראל כדי להשיג את ההשגה הזאת עם החיים, בתוך החיים. למה אמרתי קודם שבעצם זה לא קשור רק לאומה? יש פה משהו הרבה יותר רחב. והדבר היותר רחב הוא שהרבה פעמים בעבודת השם שלנו, אנחנו, לצערנו, כשאנחנו לא מבינים את הנקודה הזאת, שמשיגים את הקדוש ברוך הוא על ידי לבושים פה בארץ ישראל, אז אנחנו מחפשים כל מיני ריגושים. מחפשים כל מיני ריגושים רוחניים. אנחנו מוצאים כל מיני, איך אומרים שרב נחמן אמר, התלמידים שלו, תהיו, אוהב אתכם, תהיו כמו חיות הנועמות ביער, כן, המשפט הזה. תהיו כמו חיות הנועמות, חיות הנועמות ביער. אז יש כאלה שחושבים שבאמת, מה שצריך, שהדרך, הדרך הקבועה בעבודת השם, זה לא ככה החיים עצמם, היומיומיים, לא רואים בהם, לא מרגישים בהם כאילו את העוצמה, לא מרגישים בהם את הרוחניות, את המתיקות הזאת היומיומית, איך הקדושה נכנסת פה עוד יום ועוד יום, בתוך עוד בן אדם, בתוך עוד מציאות, בתוך עוד בית ועוד עץ ועוד אוטובוס שנוסע, ודברים הכי הכי גשמיים ופשוטים, זה הלבושים האלה, זה עבודה. לא צריך ללכת רחוק, אנחנו נמצאים בה... אנחנו עושים יום יום את העבודה, את העבודה הכי גדולה, לגלות את הקדוש ברוך הוא מתוך הלבושים, להשיג את האור ולראות איך הלבושים האלה הם לבושים בעצם לאור אלוקים מאוד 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 עליון, ואיך הכל בעצם זה יחידה אחת. מה שנראה לכאורה מכסה בעצם להפך, הוא המשקפי שמש, דרכם אנחנו פוגשים את האור האלוקי. זה הדרך לפגוש את האור האלוקי. אבל כשלא מבינים שזה ככה, אז מחפשים כל פעם, גם בארץ ישראל עצמה, זה לא רק, אומן זה אחד הדברים. זה לא רק אומן, זה לפעמים גם, זה ביטוי לפעמים לדרך עבודת השם שלמה. שאם אתה לא רוקד ולא שר ולא, אני לא יודע מה, זה משעמם כזה, זה יבש כזה, זה לא עבודת השם. זה לא, אם אתה לא... עושה עכשיו איזה דברים מיוחדים וזה, אז אתה לא הלכת ביער וצעקת, עשית התבודדות, לא הלכת ליער ודיברת תתה וזה משהו, אם לא עשית את זה, אז אתה... מה עשית? עוד איזה דף גמרא, עוד איזה זיקין, פלפלת, מחל יקרנה, לא מחל יקרנה, עזוב אותך רוחך, קטן, קטן עליי, כאילו, מה זה? זה מחל יקרנה, לא מחל יקרנה, זה מה שחשוב. בוא, אני אהיה חיות הנעמות ביער, בוא נלך. נהפוך את העולם, נצעק לקדוש ברוך הוא, עם איזה כלי נגינה, נעלה על איזה אוטו, ונעצור את התנועה פה, וזה, ואז אנחנו... טוב, גם בלי זה, סתם. אפילו,
כן, אם יש איזה שמחה, פתאום יש איזו הזדמנות, אז פתאום עובדים וזה, ואז מרגישים שמחה. בסדר, זה נכון שיש זמנים שבהם יש יותר שמחה בצורה טבעית, ואז זה, יש הלל, יש ראש חודש, מביאים כלי נגינה בסוף התפילה, שרים, שמחים, פה יש חתונה, פה יש איזה מועד, חג. מצוין, זה חלק מעבודת השם, יש שבתות, יש חגים, יש מועדים, יש אירועים, מצוין, זה חלק מהעניין. אדם יש לו זמנים כאלה, גם כשהוא חי בתוך הלבושים, יש סוגים שונים של לבושים. יש לבוש כזה, יש לבוש כזה, לפעמים פחות לבוש, לפעמים יותר, לפעמים צריך גם את הדברים האלה, זה כמובן. אבל הכל בתנאי שזה משהו שקודם כל אתה רגוע ושמח ביום יום שלך, בתוך החיים שלך, בנורמליות. בנורמליות של החיים שלך, זה נותן לך את כל הכוח. זה נותן לך את כל הכוח, זה ממלא אותך שמחה. למצב הזה צריך לשאוף, שיש לך שמחה יום יומית, אדירה. בכל, אם אנחנו בישיבה, זה בכל דבר שלומדים, בעוד פרט, ועוד פרט, ועוד דקה של לימוד, ועוד מידה טובה, ועוד... זה הלבושים שדרכם אנחנו מכניסים, המידות שלנו, מתמודדים עם הגוף שלנו, ומנצחים אותו, וכובשים אותו, ומרוממים אותו, ומזכחים אותו, ועובדים על המידות, ועל התאוות, ומתוך תורה, ותפילה, וזה. זה, פה עושים את זה. עושים את זה פה בארץ ישראל, מה שחלמו, דורות על דורות חלמו, קורה מה שהם, פה זה הגרא, וזה רב נחמן, אבל שם טוב, אלה, זה איסורים עבור עליהם, עד שהצליחו, אם בכלל לא הצליחו לפעמים, אם הצליחו וחזרו, והרמב״ם, והכוזרי, ונדרס, והרמב״ן, עד שעלה לפה, ומה איזה תלאות היו לו פה, ומה היה פה. היו אומרים להם היום, אתם יודעים מה הולך בארץ ישראל, יש אנשים, חקלאים, עובדים את השדה, יש חיילים, שמים מדים, לבושים, גם כן לבושים, שמים מדים, מדים של, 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 של זה, ונשק, ומיישבים את הארץ, ואנשים בונים בתים, וחיים פה, ויש פה מסחר, ויש פה כלכלה, ויש פה תנועה, ויש פה ישיבות, מה זה, אומרים, זה המשיח, זה ההשגה הכי גדולה שיש, לאיפה צריך ללכת? אין לאיפה ללכת. כל זה סתם בכל יום חול. תראו לכם מה קורה בראש השנה. הרמב"ן, באמת לא הבאתי את ה... זה יש כתבי הרמב"ן, מישהו יודע איפה זה כתבי הרמב"ן? כתבי הרמב"ן ב... יש הספרים של הראשונים, אתה יודע? פה שמורה נבוכים, כל יש כתבי הרמב"ן, תביא את שניהם, שיש דרשה של הרמב"ן לראש השנה. איפה הוא נתן אותה? בבית כנסת בעכו. ככה כמדומני, לא שראיתי את אתמול, אבל עד כמה שאני זוכר, בבית כנסת בעכו נתן הרמב"ן דרשה לראש שנה. הנושא המרכזי של הדרשה הזאת זה ארץ ישראל. ראש השנה, אתה אומר, בוא, דבר, יודע, יום הדין, זרה בתשובה, חסר מה לדבר, אנחנו רואים ספרים, כותבים, מה קורה ביום הזה, מה מתרחש, איך הולך, מה עושים. ככה, אם נמצא את זה ככה זריז. חשיבות יתרה נודעת לדרשה הזו מאדמת הקודש בעיר עכו. כנראה בראש שנה של שנת ה' אלפים, כפתת, עולמת. בקיצור, הדרשה, הוא לקח לעצמו להראות להם הלכות, מצד ההלכה המעשית, להשמיעם בעניין התשובה, ולעוררם לחובתם הקדושה המתחייבת לתוך יישובם בארץ הבחירה שהיא הפלטרין של מלך. זה מה שמדבר הרמב"ן בדרשה בראש שנה. אני מדבר על ראש שנה עצמו, וזה, ואחר כך בהמשך. כל מיני סוגיות כאן שקשורות לשופר, לקרן, כל הדברים האלה, ואז... תודה.
לחזור בתשובה. אז הרמב"ן פתאום מתחיל תשובה, חסד גדול עם הבריות וכולי. אז הוא אומר, וכל שכן הזוכין לשבת פני הקדוש ברוך הוא בארצו, שהם כמו רואי פני המלך, ואם זהירים מכבודו טוב להם ואשריהם, ואם אמרים בו אוי להם יותר מכל הבריות, שהם עושים מלחמה, מכניסים את המלך בפלטרין שלו, מכניסים אותו על פניי, לא ישבו בארץ השם. מה העניין הזה ארץ השם? העולם כולו הוא לא ארץ השם? סוד הדבר בפסוק יצא גבולות עמים, מספר בני ישראל, פרשת האזינו, נתן לכל עם את הזה, ואז הוא מתחיל את כל העניין של ארץ ישראל אמצעות היישוב. והוא, כל מה שהוא כותב, הוא כותב להם, אתם יודעים מה אתם זוכים להיות בארץ ישראל. כאילו, בהקשר של חזרה בתשובה, אם אתם נמצאים בארץ ישראל, אז לכיוון ההפוך, חלילה, אם אתם פה מלכלכים את הארון של מלך בארץ ישראל, הם ואבוי. אבל לכיוון ההפוך, יש לכם את הזכות העצומה והנפלאה להיות בתוך פלטרין של מלך, ופה להמליך אותו. איפה יותר טבעי להמליך את הקדוש ברוך הוא? מה כל התפילה עוסקת? כל התפילה עוסקת, הוא לא חתר שם זה. על כל הארץ, תן פחדך על כל מעשיך, וזה, ארצי המשכן כבודיך, ירושלים מרקודשך, כל זה המלאכת הקדוש ברוך הוא בארץ ישראל, מתוך זה על כל העולם כולו. אז לבקש את הבקשה הזאת, לצאת מהפלטרין של מלך, זה, ושמה להתפלל על המלאכת הקדוש ברוך הוא בפלטרין שלו עצמו. הרי אם בימים רגילים של השנה אנחנו פה, בזכות הלבושים האלה יכולים פה לגלות את מהותו של הקדוש ברוך הוא בכל הבריאה. אז בראש השנה, שזה חזרה לשורש הבריאה, לשיא שלה, לאיפה שהיא צריכה להגיע, שם אנחנו לא נהיה במקום שבו הוא נועד לעשות את ה... זה המקום שנועד לעשות את העבודה הזאת. כן, אז... כך נראה פה בעניין הזה, כך אמר הרמב"ן ליושבי אקו בראש השנה, והתאמץ בעצמו לעלות לארץ ישראל. אז באמת מעבר לעניין של ראש שנה, בסופו של דבר היותר משמעותי מזה והיותר גדול מזה, הוא באמת הסתכלות בכלל על כל העבודה. כי בדרך כלל זה לא נגמר רק בזה, אלא זה גם עם דברים אחרים. גם אם זה רק זה, אז יש פה חוץ מזה, סתם, גם אם זה רק זה, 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 זה... שם נשיג את המלאכים. נראה שפה, כמו שאמרנו בהתחלה, קברי צדיקים, קברי צדיקים, אבל כל הארץ כולה, קברי צדיקים, יש זכות לידם וכל זה, אבל ארץ ישראל כולה היא מקום פלטרין של מלך אחד גדול, אז זה לצאת מהפלטרין לאיזשהו פלטרין קטן יחסית שיש איזשהו מקום אחר, אבל מה צריך לעזוב את הארמון הגדול, את המקום עצמו, את השורש, בשביל ללכת לאיזשהו ענף חשוב ככל שיהיה, זה נראה דבר שלכאורה הוא נגד הסדר העולמי, ומסתבר שגם רב נחמן יותר כיוון למי שלא בארץ ישראל, למי שבארץ ישראל לא פשוט בכלל. ואנחנו צריכים לשמוח מאוד ולהאמין מאוד בזה שאנחנו בקלות יתרה יכולים פה בעבודה פשוטה, יש לנו פה את כל התנאים, נמצא בארץ ישראל, רק המקום שהוא נמצא בו, ועוד שהוא מכין לעצמו את התנאים ואת הכלים הבריאים לעניין הזה, ברוך השם, עושה עבודה טובה, ו... נמצאים בעצם בזכות עצומה שחלמו עליה אלפי דורות ולא היו מוכנים גם ליום אחד לעזוב את הזכות הזאת. אז לא בגלל שהיום ככה בכרטיס של לא יודע כמה איקס דולר ובנסיעה של וטיסה של שעתיים מגיעים לאיזשהו מקום אחר, לא בגלל זה, זה הופך את זה לפחות, בסדר, טכנית זה יותר קל מכל הבחינות, אבל רוחנית זה נשאר בדיוק עם אותם עוצמות, עם אותם בעיות, ולכן אנחנו נקראים, עם כל הטרנד שישנו בכל העולם, אנחנו נקראים אולי לעשות איזשהו קונטרה, קצת
קצת להרגיע את הדבר הזה, ולא סתם קונטרה, אלא להגיד משהו אחר, להגיד, לצעוק בקול גדול, לי לא צריך ביער, אפשר לצעוק את זה בתוך הבית מדרש, אפשר גם לצעוק את זה בשקט, לא צריך דווקא לצעוק, אבל זאת צעקה מאוד גדולה. הנקודה הזאת של המהפכה שאנחנו עושים ביום יום, בשביל לעשות מהפכות, הרב קוק נשאר עם השטריימל שלו, ועם זה, אנשים שרואים את הרב קוק לפעמים פעם ראשונה, מכיר כאלה שרואים את הרב קוק בתמונו פעם ראשונה, אומרים, מה, הוא לא היה עם כיפה סרוגה? מה, הוא לא עם איזה גלימה כזאת? היה כזאת, ועם איזה פאות כאלה קילומטר, ועם איזה שערות כאלה, מה, הוא לא, כאילו, מה, נראה כזה, אומרים, הוא נראה חרדי. בוא נראה, הוא נראה חרדי. ממש, עם הכל הכובע וכל הזה וכל הזה, אז מה, אז איך זה מסתדר עם ה... עם המשפטים שהוא אומר, רדיקלים אנחנו מוכרחים להיות, הוא כותב באגרות, אנחנו צריכים, מה זה רדיקלים? רדיקלים זה מהפכנים. זה מה זה, להיות מהפכן, לחדש, כן, מהפכן בתוך הגלימה השחורה, בתוך זה, בתוך החיים, קוק היה בתוך החיים, היה רב, התעסק, חצי מהאגרות, על האתרוגים, על הזה, והמצוות התלויות בארץ, ואיך נעשה ככה, ועם הצדקה, ונפתור בעיות של אנשים, ושמיטה, וזה, הכל בתוך החיים היה. אבל איזה חיים יהיו פה? חיים של קדושה בתוך הארץ, זה, פה, פה, זה המהפכה. זה המהפכה, היום היא המהפכה השקטה. לא צריך בשביל מהפכות לעשות, לא צריך להפוך את העולם, לא צריך לנסוע שום מקום, לא צריך לצעוק שום דבר, לא צריך להתלבש משונה, לא צריך דווקא איזה משהו, איזה פאות 2 קילומטר, או איזה כיפה של 2 קילומטר. הכיפה הגדולה זה יכול להיות דבר טוב, זה נושא אחר. אבל לא צריך איזה דברים משונים ומיוחדים, ככה, נורמלי. נורמלי, נורמלי, מתוך החיים, היום, יום, עוד, עוד, עוד גבעה, ועוד דקה, ועוד שעה. ככה, בעזרת השם, נתקן עולם במלכות שדי.